ביום האזרוח בא מנהל הסוכנות בצפת עם מעטפה ביד והיה בתוכה צ'ק ואמר הנה הכסף של בניית המפעל. לפי התחזיות שלי היינו אמורים לראות פה מפעל עם כמה מכונות. אחת ההחלטות הראשונות היה להביא איזה מפעל עציצים, איזה בחור גרמני שהסתובב שם בין הרגליים וניסה להקים איזה מפעל עציצי צבעון, עד היום זה עומד שם כמו איזה פסל של אגם. שום דבר לא יצא מזה, זרקו הרבה כסף, הוא נעלם כמו שבא. אף אחד לא ברור, אף אחד לא יכול לנתח את זה בכלל. פשוט נעלם, וזה נשאר ככה עומד, וקנינו עוד טרקטור. לחשוב על זה שהדבר הזה יעמוד ריק, זה היה, לא היה בכלל לא בחלומות ולא בשום דבר. בכדורגל חיים משבת לשבת, ואצלנו משלט לשלט. גרעיני נחל משתחררים, ובבת אחת הקיבוץ מתרוקן. הטרנזיט שהוביל את הציוד של כל העוזבים עובר לעבוד בשלוש משמרות. בהתחלה, מחוסר הנעימות, כל מי שפרש הבטיח שזה זמני והוא בטח ישוב ותשברו לי על המקום, כי אוטוטו אני חוזר. אחר כך כל זה הפך לשגרתי. המקום שאנחנו מנסים לראות בו בית הופך לתחנת רכבת. אתה הבנתי שזה לא זה? אני חושב זה התחיל עם הוויכוחים עם אלישה שפירא. הרעיון היה שבעצם תקציב התרבות זה בעצם הכסף הפנוי, ושכל אחד יכול לעשות עם הכסף הפנוי שלו מה שהוא רוצה, לא? מה שעושים היום. ואלישה שפירא בא לפה ואמר, מבחינתי השמיים זה הגבול. כל עוד הרגליים נשארות על הקרקע ובתוך הגדר. זאת אומרת, בעצם תלכו ותחלמו את החלומות שלכם מה שאתם רוצים. זה בסדר, כל עוד בסוף תישארו קיבוצניקים, תהיו לפי תקנון הקיבוץ הארצי. מצבי יחסית לאחרים אני חושב היה יותר טוב, כי קודם כל הייתה לי בת זוג, שאני חושב שזה עושה הבדל מאוד מהותי. לילי ואני נסענו לחו"ל במסגרת הסכם עם הקיבוץ וחזרנו. עכשיו אמרו לי, טוב, תהיה מזכיר קיבוץ. ואני הבנתי שכאילו, בסדר, זה אי אפשר להתפנק חצי שנה ולבוא ולא לעשות כלום. ולנו אז הייתה דילמה בצבעון, עלול הרוויח כסף. ואני אמרתי שכדאי לקנות עם הכסף הזה מוטוקרוס. והבאתי את הדילמה הזאת לשיחה בגבעת חביבה, ואז מישהו אמר לי שאופנוע מוטוקרוס זה דבר נורא בורגני. ונפלט לי, אז אני בורגני גאה, נורא רוצה אופנוע מוטוקרוס, אין לי שום בעיה עם זה. זה שלא ידענו מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים לראות את המקום הזה, מחר, 5 שנים, 10 שנים, לא משנה כרגע מה. התגלגלנו, אמרו לנו, יש אפשרות לקבל שטח למטה, יאללה, בוא נעשה מטה. מה, מי, איך, למה? כל הזמן אמרתי, אתם צריכים בסופו של דבר לבוא עם מקצועות שמתאימים לכם. לא שהקיבוץ צריך, שם אמרו יהיה לול ויהיה מטה ויהיה מפעל עציצים, אני זוכר, או משהו כזה. אני רק מדבר על עבודה, בקיבוץ אני מתחיל להזיע. אבל אז היה איזה מין משהו כזה קדוש, אם אתה לא מתלכלך, כאילו לא עבדת. שנת 89. יגאל ורונית, הזוג הראשון שהתחתן, הודיע על עזיבה. ומיד אחריו, כמו דומינו, עוזבים זיו, תומר, איציק, שימי. נהיה מצב שבו יש בקיבוץ יותר קווי טלפון מחברים. יש לך איך לדבר, רק שלא נשאר לך עם מי. אני כבר הגעתי בשלב שהעסק כבר היה בהתפוררות. בערך חודש אחרי שהגעתי, ירדנו מ8 חברים ל6 חברים. אני בתור מי שהיה אחראי על הקליטה, אז רצתי אחרי שינשינים, גרעינים, חבר'ה עירוניים, קיבלתי איזה חדר מעופש בנמל שם, ליד הנמל בחיפה. פחד אלוהים ללכת לשם, חדר של הקיבוץ הארצי. נפגשתי עם אנשים. לא היה להם את מי להביא, זה הכל, לא היה להם את מי להביא, מה אתה רוצה? התחתית של התחתית הייתה ריקה כבר. את מי להביא? טוב, החברים שלך באים לבקר אותך שבת, איזה יופי, איזה כיף, איזה זה, ובמוצאי שבת אתה עוד פעם מסתכל על הקירות, כי אין אף אחד. כולם הלכו. כל פעם שהם הלכו,
אז חזרו השאלות של מה בעצם אתה עושה פה, מה בדיוק אתה מחפש פה. כאילו החיים האמיתיים הם כנראה כבר לא פה, כי עובדה. אז באמת התעסקנו עם דברים נורא חשובים, אבל הגדרנו את הזכות קיום של העם הפלסטיני. רגע, עכשיו מה עם זכות הקיום שלי? איך אני רוצה לחיות? זאת אומרת, אתה מבין, התעסקנו עם דברים נורא חשובים, אבל שמישהו אחר צריך אולי להתעסק איתם, לא אנחנו. ואחר כך לא היה מישהו, ואנחנו פישרים בני 22, שהיום אני בן 35, והיום אם יגידו לי בוא תעשה כזה מין תהליך שאני מבין יותר טוב מה זה אומר, ירעדו לי הידיים. ואני בטוח שיש באוצר הסיפורים שלך דברים שקרו בצבעון שאתה מספר אותם היום ואתה לא מאמין שאתה היית מסוגל לעשות אותם. כשעשית אותם לא ידעת שאתה עושה דברים יוצאי דופן. מי לא מילה לפחות פעם אחת לוטו או טוטו, ובמשך שבוע עד ההגרלה היה עסוק בלחשוב מה היה קורה אילו זכה. גם אצלי לא פעם עוברת המחשבה מה היה קורה אילו. אילו היינו סוחבים עוד שנה בצבעון, והיו באות עוד 2 משפחות, ולילי הייתה משתכנעת להישאר, ושימי היה חוזר, וזיו ואלדד, וכל החבר'ה שעד היום אנחנו בקשר. אני הבנתי שכדי להגשים את החלום הפרטי שלי, אני צריך לא רק לעשות אותו ביחד איתכם, אלא לעשות אותו תוך כדי מאבק עם הקיבוץ הארצי. הוא הבהיר לנו באופן בלתי משתמע לשתי פנים שאנחנו יכולים לקפוץ לו. ואז הרגשתי, שאנשים סוחבים פה, ואתה לא יכול לסחוב לאורך זמן. אתה צריך ללכת, אתה לא יכול לסחוב. בטח לא בגיל 22. ולא היה אף אחד מקצועי שיבוא ויגיד, בואו, אני עוזר לכם ללכת קדימה, דוחף אתכם, כי אני יודע מה אתם צריכים לעשות. בפעם הראשונה נוצרה בגליל התיישבות יהודית ללא התכוונות, ללא ידיעה של הגופים המיישבים לאן הולכים. הרעיון היה חרא, הרעיון היה גרוע מאוד. להקים קיבוץ חדש עם חבר'ה צעירים, בלי ללמוד מטעויות של התנועה הקיבוצית. כל הזמן התרעתי שאם לא יבואו פה אנשים קצת יותר מבוגרים, אולי משפחות עם ילדים קטנים, חבר'ה שכבר החליטו שזאת דרכם קיבוץ, זה לא ילך, ולצערי זה יתגשם, מה אפשר לעשות? לא הבנו שהכל משתנה כל הזמן. אנחנו דיברנו בכלים ישנים לתקופה חדשה. לא התעסקנו במה אנחנו רוצים שיהיה פה, לא מספיק, ושלי לפחות נפל האסימון שחייבים לעשות את זה, לטעמי זה כבר היה מאוחר מדי. כשאני אמרתי לכם, חבר'ה, לאט לאט, אל תתרוממו גבוה מדי, ואל תפנטזו גבוה מדי. אתם אמרתם, מה פתאום? מה, אנחנו, ואנחנו, ואנחנו? אנחנו היינו שחקנים בסרט של מישהו אחר כנראה. הסרט הזה של מישהו אחר זה סרט שהוא פג תוקפו. זאת אומרת, הוא די אנכרוניסטי וכבר אז הוא היה כזה. היינו צריכים לקחת תפקיד של במאי, ולהגיד לאן אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים, מה ה-happy end? אני אפילו זוכר שנסעתי עם יואב כמה פעמים לישיבות בתל אביב, בקיבוץ הארצי, ודי עזרתי לאנשים להבין שזה השלב לסגור. אז למה נכשלנו במסע הזה? נכשלנו כי לא הצלחנו לחלום ביחד. נכשלנו כי התמקדנו באיך לעשות את הדברים ושכחנו לשאול למה. הקיבוץ, כך הסתבר, אינו כמובן מאליו. הקיבוץ אינו רק ממה להתפרנס, אלא גם, ואולי בעיקר, במה אנחנו מאמינים. ולא נגענו בשאלות האלה. לא כקבוצת צעירים על הגבעה, אולי גם לא כתנועה מיישבת. אולי כי היינו צעירים מדי, אולי כי היינו מעטים מדי, אולי כי בצבעון נורא קר, אולי סתם ככה, בלי סיבה מיוחדת. צבעון שהיה אחרון הקיבוצים שהוקמו עם המון תקווה, הפך לראשון הקיבוצים שנסגרו.
כשאני עזבתי את הקיבוץ והתחלתי לעבוד כשכיר למחייתי, אז נראה לי למשל נורא מוזר הקטע הזה של לעבוד ולקבל משכורת אחרי זה. הרגשתי לא נוח עם זה. שנים אחר כך, לא תגיד יום, יומיים. אתם רואים את הכביש שם מלמעלה, שמשקיף בדיוק רואה את כל צבעון. אז כל פעם שאני נוסע הביתה או חוזר מהבית ורואה את המקום הזה, זה נותן לי איזושהי צביטה בלב. היו לי הרבה הזדמנויות, אבל די נמנעתי. ובאמת עכשיו כשבאתי פה ופתאום כביש אספלט ואני מחפש את הש"ג בשער ואין ש"ג בשער. אני חושב שאני מתגעגע לתמימות של התקופה ההיא, ליכולת לחלום ולהאמין שבאמת ככה הדברים האלה אפשריים. זה משהו הכי ריאלי בעולם, ללכת להתיישב על ראש הר ולהקים איזה יישוב שהוא עובד כמו שאנחנו, חבר'ה, מאמינים. עכשיו קצת עצוב לראות את זה כמו שזה נראה. הרבה לא נשאר פה. מה שכן נשאר כנראה מאז, בקבוקי בירות רכים. היינו חבר'ה צעירים, חלמנו. נשבר, הבנתי, הלכנו הלאה. הדבר שאני הכי עצוב עליו בעצם זה שהפנטזיה הראשונה שניסיתי להגשים בחיים התרסקה. די הרבה שנים אני חושב סובבתי עם תחושה של כישלון. זאת אומרת, נתנו לי משהו להוביל קדימה ובסופו של דבר החזרתי את המפתחות. הלכתי עם טעם של החמצה מאוד גדולה. מאוד מאוד גדולה והיא מלווה אותי עד היום. כמה פעמים נותנים להצעה של פישר עם גבעה ואומרים לה בואו תשחקו בילדים גדולים ותחשבו מה אתם רוצים לעשות. לא קורה, זה לא קורה. המדד המרכזי, שהוא בעצם המדד של כל אחד ואחד שהשתתף בדבר הזה, האם זה היה הפרק המעצב את חייו, שכאשר הוא חושב לגובה, הוא חושב על הניסיון הזה ועל כישלונו ועל כאב הכישלון, כישלון שבנה אותו, או כישלון שהרס אותו. ואני חושד שאם תיקח את החברים שלך, יהיה להם יום שהם יקומו ככה, ויום שהם יקומו ככה. את החוויה הזו של להקים משהו חדש מההתחלה, איש לא ייקח מאיתנו. גם לא את החוויה של לסגור מאחורינו את השער. 6 שנים שלא נותנות מנוח. 6 שנים שהיה בהם הרבה יותר שמח מעצוב, הרבה יותר טוב מרע. 6 שנים שלא הייתי מוותר עליהם בשביל שום דבר שבעולם. במבחן התהליך הייתה פה הצלחה אדירה. במבחן התוצאה היה פה כישלון ענקי. מוקי צור קרא לזה כישלון מפואר. אני קורא לזה כאב נעים. שער הברזל נסגר מאחורה, יצאתי לעולם הקר, משוחרר על תנאי, כותב את השירים ושר, הדרך לפניי. מלון עם חדר להשכיר, רחובות חשמל, פוסע לבדי בעיר, חדש במעגל. עליתי לבמה לשיר, מחפש קהל. אין חשש, פותח דף חדש, בא עם הסכנה, בעיבור של שד, 3 ימים ללא שינה, ועוד לא חושב, בפנים עליה